הצדיק משרך קדושה גם על, אפילו על בעלי החיים שלו. הגמרא מספרת, הגמרא במסכת שבת אומרת, לט דן בר איניש. הוא אמר סברה כזאת, הוא אומר, זה לא בן אדם, זה לא בן אדם, זה מלאך. הגמרא אומרת על זה, אם ראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אם ראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. ראשונים כמלאכים. ראשונים כמלאכים. רבי פנחס בן יאיר, מה היה איתו? החמור שלו. אתה אומר, חמור של רבי פנחס בן יאיר, לא הגענו אליו. החמור של רבי פנחס בן יאיר, פעם אחת גנבו אותה, את החמור שלו, והשודדים האלה ניסו לתת לו אוכל, והוא לא אכל. למה? הוא לא אוכל משהו שהוא לא מאוסר. קולטים מה זה? החמור לא מוכן לאכול אוכל שהוא לא מאוסר. ואיך החמור יודע אם זה מאוסר או לא מאוסר? אני אתן לכם עכשיו, למי שאתם רוצים, אפילו אחד שאתם חושבים שהוא גדול בתורה היום בימינו, אוכל. ואני לא אגיד לו אם זה מוסר או לא מוסר, הוא ידע להגיד לי? איך הוא ידע? מה, הוא נביא? החמור של רבי פנחס בן יאיר עושה ככה? זה לא מוסר, אני לא אוכל. מאיפה הוא יודע? מה, השתקלה כתוב השגחה? מה? אלא החמור של רבי פנחס בן יאיר מסתכלת על זה ורואה שהדבר הזה הוא לא כשיר לאכילה מבחינה רוחנית. מבהיל. אז אנחנו לא הגענו לדרגה של רבי פנחס בן יאיר. כשהיא חזרה הביתה, השודדים ראו שהיא לא אוכלת, שחררו אותה, את החמור. הוא חזר הביתה, אז הוא אמר להם, תנו אוכל לענייה הזו שכבר ג' ימים לא בא אוכל לפיה. רבי פנחס בן יאיר יודע, יודע צדיק נפש באמתו, יודע שהיא לא אכלה. כי לא תאכל אצל גנבים האוכל שלא מאוסה. הגמרא מספרת עוד במסכת תענית על רבי יוסי דמניוקרט. אתם יודעים מה היה לרבי יוסי דמניוקרט? הוא היה קדוש עליון, והוא היה לו חמורים. חמורים שלו, הוא היה שולח אותם לעבודה, זה חמורים אוטומטיים. מה זה חמור אוטומטי? זה חמור שאתה שם לו שקל, הוא מתחיל לעבוד. ראיתם פעם דבר כזה? יש קופה על החמור, אתה שם 10 שקל, הוא עובד איתך כמה שעות, נגמר השעות, הוא הולך הביתה. פילי פלאות, מביא, לא? אתה לא שם כסף, הוא לא עובד. שם כסף, הוא מתחיל לעבוד. יופי. יום אחד, היה בן אדם אחד, הוא יודע, חמור של רבי יוסי בן יוקרט. שמים כסף, הוא עובד. נגמר היום, אתה עוזב את החמור, הוא הולך הביתה. הוא גמר את העבודה. אומר חמור, די, נו, הולך הביתה. חמור, לא הולך. די, לא הולך. די, לא הולך. אה? מה קרה? מה מקולקל בחמור? הוא מחפש, אולי בטריות, אולי איך תדע מה הולך כאן. הוא פתאום מסתכל, הוא רואה שהוא שכח את הנעליים שלו על החמור. החמור לא לוקח גזל. הוא לקח את הנעליים מעל החמור, החמור הלך הביתה. זאת אומרת, רבותיי, תבינו שקדושי עליון נשארו קדושה על, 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 על החפצים שלהם, הגשמיים, הפשוטים, אפילו על בעלי חיים שהם טמאים, חמור. כן, יש קדושה. ולהפך, בר מינן, רבותיי, אדם בר מינן שמטמא את עצמו, אז הוא מטמא את כל הסובב לו, את הבית שלו, את הבגדים שלו, את הכלים שלו, כל סביבותיו טמאים, הבעלי חיים שסביבו.